ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו כעת נמצאים בשבוע שבעזר השם יתברך, ראש חודש אב, זה הזמן שבו עם ישראל היו צריכים להתחיל להיכנס לארץ בתשעה באב, יום מאוד מיוחד. אנחנו גם בעזרת השם יתברך נקרא בשבת פרשת דברים שקשורה לכל הסיפור הזה של חודש אב, על המעלה שלו ועל הסכנה שיש בו. נתחיל בפרשה, פרשת דברים היא באמת פרשה אחת. למרות שאנחנו קוראים בנושאים שונים, כל הפרשה יש לה תכלית אחת, לתת כוח ואומץ, כי השם אלוהיכם, הוא הנלחם לכם, לא תיראו, כי השם אלוהיכם איתכם. יש הרבה פסוקים, בין בתחילת הפרשה, בין הפסוק החותם את הפרשה. כל הפרשה עוסקת בתיקון חטא המרגלים, ובהסבר איך עם ישראל יכול להתגבר עליהם. אבל כדי, לפני שנתחיל עם הסיפור של המרגלים, יש פה איזה דבר מאוד מאוד חשוב. אנחנו יודעים שספר הדברים נקרא משנה תורה. מה הפירוש משנה תורה? משה רבנו חוזר ושונה את התורה. ישאל אדם בשביל מה? למה צריך לחזור על התורה? אתה רוצה לחזור על התורה? תקרא שוב מבראשית עד סוף, סוף פרשת מטות מעשה, ותבין את העיקר. למה משה רבנו צריך לחזור ולקרוא ולומר את משנה תורה? אז כתוב, ממש בפסוק החמישי של ספר דברים כתוב, בעבר ירדן, בארץ מואב, הועיל משה בער את התורה הזאת למור. משה רבנו בא לבער את התורה. מה הפירוש לבער את התורה? אדם יכול את התורה ללמוד בלי להתבונן בה, בלי להבין אותה, בלי לבער אותה. ומשה רבנו בא לבאר לנו את התורה. ומה זה הביאור של התורה? אז הוא אומר, השם אלוהינו דיבר אלינו בחורב למור, רב לכם שבת בער הזה. תפסיקו כבר לשבת בער סיני. אנחנו, מה היינו חושבים? ער סיני? מקום שבו שרתה שכינה, שבו שמענו את עשרת הדיברות, שבו זכינו למדרגה כמו מלאכי השרת. מה היה יותר טוב בהר סיני? שם הקרבנו קורבנות, שם בנינו את המשכן, שם ראינו שכינה שורה. ראינו שכינה שורה, וירא כל העם ויראונו ויפלו על פניהם. מה, פלא שעם ישראל רוצה להישאר בהר סיני? ומשה רבנו אומר, אתה יודע מה זה ביאור התורה? תפסיקו לשבת בהר סיני. רב, כמה זמן אתם יכולים לשבת בהר סיני? לא נמאס לכם? מאוד מזכיר את מה שהיה לעם ישראל ליד ים סוף. שם כתוב, ויסה משה את העם. משה רבנו מסיע את עם ישראל מים סוף. מה רע? ים סוף, זוכים, ראתה שיבחה על הים, אשר לא ראה יחזקאל בן בוזי הכהן. ראה את זה. גילוי שכינה, שירת הים. רוצים עוד איזה יום יומיים. מה אתה ממהר? יש לך... למה משה רבנו מסיע אותם בעל כורחם? כי יש איזשהו פיתוי להישאר בים סוף. וזה פיתוי להישאר בהר סיני. אבל זה לא המטרה של עם ישראל. בשביל זה צריך ביאור. להסביר לך, אל תתבלבל. אל תתבלבל. זה לא המטרה. מה המטרה? פנו, וסעו לכם, ובואו אר האמורי ואל כל שכניו, בערבה, בער ובשפלה ובנגב, ובחוף הים, ארץ הכנעני והלבנון, עד הנהר הגדול נהר הפרת. פה הוא מדבר על ברית הלבנון. אבות, ברית, ברית בין הבתרים, עשר עממים, מנהר הפרת עד נהר מצרים. ראה,
נתתי לפניכם את הארץ, בואו הורשו את הארץ אשר נשבע אדוני לאבותיכם, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת להם וזרעם אחריהם. התכלית, ביאור התורה, זה ליישם את התורה בארץ ישראל. זה ביאור התורה. ויש דורות שמתבלבלים בביאור התורה. הדור הראשון שהתבלבל בביאור התורה זה כמובן דור המרגלים. הוא אומר להם, מה אתם מתבלבלים? מה אתם מתבלבלים? הם אומרים לו, מה זאת אומרת? אנחנו רוצים להישאר במדבר. אנחנו רוצים להיות במדבר. במדבר יש השראת שכינה. במדבר יש קדושה. במדבר יורד מן. לא ניתנה תורה לאוכלי המן. מה אתם מביאים לארץ ישראל? הרי משה רבנו אומר, ידעתי כי אחרי מותי אשחת השחיתון. אני יודע שמיד שתיכנסו לארץ, כמו שלצערנו היה, אלה באיחור אחרי הבעלים, ואחרי השטרות, ואחרי אלוהי מורה, ואחרי אלוהי מדיין. יהודים. וכל הזמן הם הולכים וחוזרים, ושופטים באים וכו'. משה רבנו אומר, אני יודע, וזה קורה. זה קורה, כל ספר שופטים עליהם מזה. נו, אז למה רע? מה רע במדבר? במדבר, חוץ מחטא העגל שהיה פעם אחת, יותר לא עבדו עבודה זרה. משה איתם, שרת שכינה, כי זה לא המטרה. המטרה נאמרה לעם ישראל במעמד הר סיני, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אלה הדברים אפילו שדבר לבני ישראל. המטרה היא זה מה שנאמר לאבות בברית בין הבתרים. מה שנאמר לאברהם אבינו, ואשכה לגוי גדול ונברכו בך כל משפחות האדמה, לא שתהיה איזה שבט נודד במדבר עם קדושה עילאה. אתה צריך להביא ברכה לכל עולם ונברכו בך כל משפחות, אתה צריך לבנות את ירושלים, לבנות בית המקדש ונערו אליו כל הגויים. זה התפקיד שלך. זה נקרא ביאור התורה. להבין מה זה התורה. ויש בגמרא כתוב, קשור לתשעה באב, כן? הגמרא אומרת, ודמוע תדמה ותרד עיני דמעה, כי נשבע עדר השם. מקשה הגמרא, הזכרנו את זה. שלוש דמעות הללו למה? ודמוע תדמה ותרד עיני דמעה. אמר רבי אלעזר, אחת על מקדש ראשון ואחד על מקדש שני, ואחד על כי נשבע עדר השם, כיוון שגלו ישראל במקומם. ואיקא דאמרי אומרת הגמרא, מה זה הדמעה השלישית? על ביטול תורה. בבקשה הגמרא, איך אתה אומר ביטול תורה? הרי הפסוק אומר כי נשבע עדר השם. אלא אומרת הגמרא, למה ביטול תורה? כיוון שגלו ישראל ממקומם, אין לך ביטול תורה גדול מזה. אין הכוונה שבחוץ לארץ אין לך ישיבות. היו ישיבות בנרדיה וסורה. אבל זה לא ביאור התורה. ביאור התורה זה כשאתה בארץ ישראל. אם אתה לומד כל חומש בראשית ושמות ויקרא, ואתה לומד ארץ ישראל ואתה ניגר בניו יורק, לא ביארת את התורה. לא, זה לא התורה. אולי אתה קורא מה שכתוב בתורה, אתה לא חי מה שכתוב בתורה. זה נקרא ביטול תורה. ביטול תורה לא כבר מה שאתה לומד את התורה. אתה יכול ללמוד את כל התורה, את כל הנביאים, את כל הכתובים, את כל הזוהר, את כל הארי, אבל מה זה משנה? אתה לא יכול לקיים אותו בכלל. אתה יכול לקיים חלק. זה לא נקרא קיום תורה, קיום תורה הכוונה שאתה חי ואתה מקיים את התורה. והמצווה שהיא שקולה כנגד כל התורה כולה זה יישוב הארץ. אז יצלת מארץ ישראל ותלמד על מצוות יישוב הארץ, נו מה עשית? זה לא נקרא קיום תורה. אומרת הגמרא, ברגע שהעם ישראל גולה מארץ ישראל, זה נקרא ביטול תורה. ולכן משה רבנו מבאר להם את התורה. פירוש, תעלו לארץ ישראל, זה נקרא ביאור התורה. לצערנו, הטעות הזאת לא רק הייתה בדור ההוא, דור המרגלים, אלא הטעות הזאת הייתה לצערנו בהרבה דורות, גם בדור שלנו. יש אנשים חיים בחוץ לארץ, אומרים מה רע? יושבים בצרפת, יושבים באנגליה, יושבים בארצות הברית, יושבים בכל מיני מקומות, אומרים מה רע? מה זה מה רע? זה ביטול תורה. גם אם אתה לומד את כל התורה, אתה לומד דף יומי, שני דפים ביום, שלוש דפים ביום, שבע דפים ביום. זה נקרא ביטול תורה. כיוון שאתה, מה שאתה לומד, אתה לא יכול לקיים.
אם אתה מקיים, אתה מחיה בחלקית. ולא זאת המטרה של עם ישראל. המטרה של עם ישראל היא פה בארץ ישראל, בארץ הקודש. זו המטרה של עם ישראל. אז איזה ביטול, איזה קיום תורה זה? זה תקלה. וזה המצווה שאנחנו צריכים לדעת, שמצווה שלנו זה מצווה לקיים את התורה. ומצד קיום התורה זה המצווה הזאת. מיד, אחרי שמשה רבנו מדבר על ביאור התורה, הוא אומר דבר מעניין. צריך לשים לב עליו. כתוב שמשה רבנו מחפש מנהיגים לעם ישראל. לפני שהוא מדבר את חטא המרגלים, הוא מדבר, הוא אומר, אבו לכם אנשים חכמים ונבונים וידועים לשבטכם ואשימם בראשיכם. אז מה הוא מבקש? שלוש תכונות. חכמים, נבונים וידועים לשבטכם. כן? אבל רש"י במקום אומר, וזה כתוב בגמרא במסכת עירובין, שהוא לא מצא נבונים, הוא מצא רק חכמים. אנשים חכמים וידועים, הוא כתוב. הוא לא מצא נבונים. מה ההבדל בין חכמים לנבונים? כולנו מכירים, רש"י במקום מבין, אומר, חכם, הוא מבין מה שמלמדים אותו. נבון, הוא מבין את העומק של הדברים. הוא מבין את העומק. הוא מבין דבר מתוך דבר, הוא מבין מה מתפתח. הוא מבין. זה הנבון, כן? משה לא מצא נבונים, מצא חכמים, כן? ומכיוון שהם לא היו נבונים, אז הם לא הבינו את הביאור של התורה. לכן הם חוטאים בחטא העגל. הם לא התבוננו. מי היו לנו לאנשים נבונים? יש פסוק אומר, כן? ומבני יששכר יודעי בינה לעתים, לדעת מה יעשה ישראל, ראשיהם 200 וכל אחיהם על פיהם. אומרת הגמרא, מה זה ראשיהם 200? מבני יששכר היו 200 ראשי סנהדראות. זה לא יאומן כמה זה. צריך לדעת איך יכול 200 ראשי סנהדראות. יש סנהדרין קטנה, יש סנהדרין גדולה. סנהדרין קטנה זה 23, סנהדרין גדולה זה סנהדרין של 71, כן? תתארו לעצמכם, מהשבט הזה יש 200 ראשי סנהדראות. כי מה עושים הסנהדרין? הם יודעים לפסוק את ההלכה למעשה. זה צריך אנשים עם בינה, לא רק כחוכמה. שמבינים דבר מתוך דבר, שזה מתאים. כתוב עליהם, מה זה יודעי בינה לעתים? שהיו יודעים לחשב את החשבון של עיבור שנה וקידוש החודש. הם מבינים את לא רק את החוכמה התיאורטית, אלא גם את החוכמה הלכה למעשה, הלכה למעשה, החוכמה, איך החוכמה נוחתת לחיים. יודעים לחבר את החוכמה העליונה עם המציאות, זה נקרא בינה, כן? ובני יששכר יודעי בינה לעתים, יודעים לחשב את המציאות, איך היא מתחברת אלינו, זה נקרא נבונים. להבדיל מאותם חכמים שהיו במדבר, שלא היו נבונים, ממילא הם אמרו, יש לנו חוכמה במדבר, מה רע? אבל אם יש לך חוכמה ואין לך בינה, אתה עלול לטעות בחטא המרגלים. ומכיוון שמשה רבנו לא מצא אנשים נבונים, אז הם הפסידו. עכשיו תתבוננו רגע ותראו, איפה נאמר הפסוק הזה? ומבני יששכר יודעי בינה לעתים, לדעת מה יעשה ישראל, יודעים את מה עם ישראל צריך לעשות, כן? וכל אחיהם על פיהם, אנשים הולכים על פי מה ש... מה, על מה זה נאמר? זה נאמר בשלב שדוד המלך עדיין לא מולך, ושאול רודף אחריו. וכמובן, מה יותר נעים מאשר להיות מחובר אל המלך, אל שאול? למה אחלה ללכת להתחבר עם דוד הנרדף? אבל יש אנשים מסוימים שכאן הולכים עם דוד המלך. למה הולכים עם דוד המלך? כי הם לא רק חכמים, הם נבונים.
הם יודעים דבר מתוך דבר, מה עתיד לקרות. הם יודעים. מה יצמח עכשיו? מה יקרה פה עם שאול? ומה יקרה בסוף עם דוד? מבינים. אז הם הולכים עם דוד המלך. שם נאמר הפסוק הזה. ממילא בסופו של דבר, כל ישראל על פיהם. כן? הגמרא אומרת שהחוכמה שלהם הייתה כל כך גדולה, שעליהם נאמר חכם עדיף מנביא. למה? כתוב על יששכר, יודעי בינה, ושרי בישכר עם דבורה. זאת אומרת, היא הייתה נביאה. הם היו חכמים, אבל החוכמה שלהם הייתה כל כך חזקה, שהיא הייתה שווה לנבואה שלה. ושרי בישכר עם דבורה. ומה הם עושים אותם שרים של ישכר, שנבונים יחד עם דבורה? כתוב שהם הולכים להילחם יחד איתה בסיסרה, כן? ושרי בישכר עם דבורה, וישכר, כן, ברק, בעמק שולח ברגליו, הולכים להילחם. כי הם מבינים שרק בכוח האחדות ננצח את סיסרה, לעומת ראובן, בפלוגות ראובן, גדולים חקיקי לב. שראובן הולך לבד, מתיישב לו בעבר הירדן המזרחי, מה התוצאה בסוף? לכן אתה הגלו בראש גולים. הם מספיק חכמים להבין דבר מתוך דבר. אם אתה תשאר במדבר, אתה תסבול. זה חוכמה בלי בינה. אלה החכמים שהיו עם משה רבנו, מזה צמח חטא המרגלים. לעומתם, חכמי שכר היו נבונים, ולכן הם הולכים לעזור לדבורה ולברק ומלחמתו בסיסרה. ולכן מרוב חוכמה הם הולכים ועוזרים לדוד המלך. כן? וזה הכוח המיוחד שאנחנו צריכים לאמץ לעצמנו. זאת אומרת, אם יש לך חוכמה, עומק החוכמה, מבין דבר מתוך דבר, עומק של חוכמה, עומק של תבונה, עומק של לא קריאה שטחית, אלא קריאה עמוקה, אתה זוכה בזכותה לעשות את הדברים הנכונים, שהם בסופו של דבר מביאים גאולה לעם ישראל. כך היה בימי דוד, כך היה בימי דבורה וברק, וכך חכמנו אמרו, היו מאיתם 200 ראשי סנהדראות שכל ישראל הולכים על פיהם. זהו העסק של הפרשה, פרשת דברים, אנחנו קוראים אותה תמיד לפני תשעה באב, לפני שבת, זה שבת חזון, תמיד לפני תשעה באב, כי זה הלימוד שאנחנו צריכים ללמוד כדי לתקן את חטא תשעה באב. זה הלימוד שצריכים ללמוד, לדעת, להתבונן, לבאר את התורה, להבין את התורה, להבין אותה לעומק ולא לקרוא אותה באופן שטחי, כמו שלצערנו היו כמה וכמה דורות. זה מביא אותנו להילולה של הארי הקדוש, הארי, כמו שכולנו יודעים, ביום ראשון, זאת ההילולה שלו. ולנסות יותר להבין את השליחות של הארי הקדוש. מה הסיפור שלו? אז בספר שכותב אותו רבי יוסף חיים, בעל הבן איש חי, הוא מביא לימוד שלומדים אותו ב-A' אב, ביום ראשון, וזה קשור למה שאמרנו, כן? אולי נתחיל איזה משפט אחד חשוב. יש כתוב בזוהר, כולם מזכירים את זה, וזה מאוד חשוב, שכתוב, ב-A' חיבור הדילך, בחיבור שלך, אומר אליהו הנביא לרבי שמעון בר יוחאי, כן? עתידין בני ישראל, לצאת מהגלות ברחמים. ודיברנו על זה בשבוע שעבר,
שהלימוד הזה, הלימוד שהוא עומק, עומק התורה, אם אתה לומד את עומק התורה, בזכות זה יוצאים מהגלות ברחמים. ואת מה שרבי שמעון כותב בזוהר הקדוש, בא האריז"ל ומפרש ומלמד לרבים, כמו שהסברנו שהוא למד מרבו הרמ"ק. אבל יש משהו מאוד משמעותי במה שכותב הרבי חיים ויטל על הארי, מבהיל. הוא כותב כך, תמצית דבריו שכתוב על משה רבנו, שהוא ההתפשטות עד המשה בכל דרה ודרה, שנאמר, אינך שוכב עם אבותיך וקם. דהיינו, הכוח של משה רבנו, הנשמה הזאת, שהיא עושה שני דברים, מצד אחד, היא מבארת את התורה, והביאור של התורה פירושו לקחת את עם ישראל לתפקידו, שלא יתבלבל בדרך, שידע מה התפקיד שלו, מה השליחות שלו, ממלכת כהני וגוי קדוש, ולא להישאר בניו יורק, שידע גם פה בארץ ישראל, אל תסתפק בבית כנסת, תפקיד שלך ונברחו בך כל משפחות האדמה, תפקיד שלך ונערו אליו כל הגויים, אל תתקע בדרך, תזכור מאיפה באת ולאיפה אתה הולך, זה השליחות, בשביל מה יש לנו תשעה באב? מה חסר לנו בארץ ישראל? יש בתי כנסיות, יש בתי מדרשות, יש אוכל בשפע, קורונה בקושי פוגעת בנו, מדינה עשירה ומדינה חזקה, וכל שבוע שומעים 3-4 פעמים עוד איזה פיצוץ באיראן, תרקוד ותשמח, בשביל מה צריך לצום בתשעה באב? מה רע? ברוך השם, הדור אפילו לא כמו הדורות שהיו בגלות, היו בפולין, היו ברוסיה, היו זה, רדפו אותם, גירשו אותם, גירוש ספרד, גירוש פורטוגל, גירוש אנגליה, גירוש צרפת, ברוך השם, אף אחד לא מגרש אותנו. אז נרקוד ונשמח, למה נצום? למה אתה צם? אתה צם כי אין בית מקדש. זה הסיבה שאתה צם. כי שועלים ילכו בו. כי אנחנו לא עושים את התפקיד שלנו. אנחנו מתקרבים ברוך השם, אבל לא הגענו לתפקיד, וחייבים להזכיר לעצמנו כל היום מה התפקיד שלנו. שלא חלילה, נשאר במקום שאנחנו רגילים. טוב לנו במקום שבו אנחנו נמצאים, זה לא חס ושלום, כמו זה במחילה, זה חטא מרגלים. חטא מרגלים, טוב לנו, יורד מן, אנחנו במדבר, שכינה שורה, יש משקל, למה לא, מה רע? מה זה מה רע? זה לא התפקיד שלך. מה זה מה רע? אתה חייב, אסור ליפול לך את המרגלים, שזה בחייה לדורות, שהייתה בתשעה באב. יש תמיד אחד כמו משה, בכל דור, שהוא מבאר את התורה, הוא חכם ונבון, שהוא הולך ומעורר את עם ישראל, מראה להם את הדרך. מי שתמיד מראה למנהיג הזה, שהוא בחינת משה את הדרך, זה אליהו הנביא. תמיד, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, נכון? אז מה התפקיד של אליהו הנביא? מה התפקיד של אליהו לפני ביאת משיח? להראות לו את הדרך. אליהו, אנחנו זוכרים, הוא היה בתקופת אחאב, נכון? המנהיג אז היה לצערנו אחאב. מי זה שמכוון אותו, מנסה לכוון אותו, מצליח קצת לכוון אותו? יש מנהיג שקוראים לו אחאב, ובא אליהו שהוא לא המנהיג, אבל הוא זה שמנסה לדחוף את המנהיג לדרך הישר, דרך האמת, שלא ילך אחרי איזבל חס ושלום. זה היה התפקיד של אליהו הנביא בזמן אחאב. מה היה התפקיד שלו בזמן פנחס ואליהו, בזמן העם מתבלבל, במקום, הגיע כבר כמעט לארץ ישראל, עושה פנייה, הצידה הולך לכיוון בנות מואב. בא פנחס, הוא אליהו, מעורר את העם, ומוביל את ההנהגה לכיוון הנכון. הוא לא המנהיג, הוא לא נהיה משה רבנו. אבל הוא זה שמאיר למנהיג את הדרך. גם
רבנו הארי הקדוש, גם הוא זכה כל הזמן לגילוי אליהו, כך מעיד רבי חיים ויטל, שהכין אותו והכווין אותו לשליחות שלו להאיר את הדרך לעם ישראל. דו לנו, דו לכם, אחי ורעי. זה מה שהארי היה. הארי, במעט שנותיו, העיר את הדרך לכל עם ישראל. אנחנו לפעמים לא מבינים עד כמה הוא העיר דרך לכל עם ישראל. הוא העיר את הדרך בתפילה. תפתח סידור, נוסח הארי. הספרדים, כולם מתפעלים על פי נוסח הארי. כולם. זה נוסח הארי. נוסח התפילה שאתם מתפעלים? תארו לעצמכם, כבר כמעט 450 שנה. אשכנזים, כל מי שמתפעל בנוסח ספרד, זה נוסח הארי. חבד, זה נוסח הארי. אשכנז, מאוד מושפע מנוסח הארי, לא לגמרי. זאת אומרת, רוב העם ישראל הולך על פי ההכוונה שלו, זה נקרא מנהיג של כלל ישראל. אבל לא רק זה. בפסיקת ההלכה, פוסקי ההלכה הכבדים, האלה של ההלכה למה, המשנה ברורה, מגן אברהם, הבן איש חי, הם הולכים בדרכו. הם הולכים בדרכו, והרבה מאוד מפסיקת ההלכה בדרך שלו, בין אם זה ספרדים, בין אם זה אשכנזים. זאת אומרת, הוא מורה דרך לעם ישראל, אבל לא רק בזה. בקדושה שלו, באופן התפילה שלו, באופן הבנת הפנימיות של התורה. הביאני המלך חדריו, נגילה ונשמחה בך. כבר 500 שנה הארי שמו נישא בפי עם ישראל. בין בפסיקת ההלכה, בין בתפילה, בין במידות, בהדרכה, איך, ובהבנת הפנימיות של התורה, ויש עוד הרבה מה שאנחנו מדברים, זה אפס קצהו. אז אומר רבי יוסף חיים, בספר בשם רבי חיים ויטל, שזה היה תפקידו, ולכן, זאת אומרת, אתה יכול למצוא הרבה דברים שהם דומים, למשל. העובדה שהוא עלה ממצרים לארץ ישראל, כמו משה. יש סיפור שמספר רבי חיים ויטל, שפעם אחת כאבו לו מאוד העיניים. ואז הוא בא לרבנו הארי זל, ואומר לו, רבנו, אני לא יכול, הן כואבות לי. מה הייתה לך עצה? הוא אומר, כשאני מתפלל ואומר קדושה, או שאני קורא בברכת מודיעין, כן? או, נדמה לי עוד מקום אמר לו, רגע, אמר לו, בקריאת שמה, במודיעין ובקדושה, שלושת המקומות, אל תסתכל. למה? כי האור שיש על הארי הוא כל כך גדול, אומר לו, וזה שורף לך את העיניים. אומר הרבי חיים ויטל, אותו יום, נזהרתי לא להסתכל עליו בשלושת הזמנים האלה, והתרפאו העיניים שלי. מה זה מזכיר לכולנו? את משה רבנו, שקרן אור פניו ודברו איתו, נכון? וכשהיה מלמד את עם ישראל, הוא היה מסיר את המסווה. וכשהיה בשאר הזמנים, היה שם על פניו המסווה, כי לא היה יכול לראות אותו. זה כמו שיש בסיפור על גמרא על רבי חייא, שפעם מישהו רצה לראות את עליית הנשמה של רבי חייא. אמרו לו, תיזהר, זה מסוכן. כי גם רבי חייא היה מרביץ תורה בעם ישראל, ממש. רבי חייא זה כתוב שאילולא רבי חייא הייתה נשתכחת תורה מישראל. עוד דמות שהיא ממשיך את הדרך של משה רבנו. אז כתוב על רבי חייא, שפעם אחת מישהו מאוד רצה, אמרו לו, תיזהר, זה לא בריא לך, זה מסוכן. הוא אומר, אני רוצה לראות אותו שהוא בהתעלות. אבל כשהוא ראה אותו, היה כזה אור שנשרפו לו העיניים. היו צריכים תפילה מיוחדת להחזיר לו את מאור עיניו. אבל זה האנשים שהם בחינת, הם ממשיכים את דרכו של משה רבנו, אז הם זוכים להארת פנים כל כך, כל כך גדולה ועליונה. כן? מכיוון שהארי היה במדרגה הזאת, אז כתוב שלכל אחד מישראל
יש את ה... הוא בא לעולם בשביל לחדש את החידושים שלו. כל אחד, בשביל מה אתה נמצא פה? יש לך את השליחות שלך. יש לך את הנקודה שאתה צריך לחדש אותה בעולם ולעשות אותה וכו'. אבל יש אדם כלול מכמה ניצוצות חלקי הנשמות. זאת אומרת, לכל אחד יש את שלו, ויש כאלה שהם כוללים הרבה, או כוללים את כולם. לכן משה רבנו עליו השלום, שהיה כלול מכל ישראל, ידע מה שכל תלמיד ותיק עתיד לחדש. וזה מה שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, שהיה משה שקול כנגד כל ישראל. זה המדרגה של נשמת משה, שקול כנגד כל ישראל. יודע את כל החידושים שכולם, אז הוא, כתוב שהוא מלמד את עם ישראל, והוא מכיל בתוכו את הכל. מה שזה לומד, מה שזה לומד, מה שהוא לומד, יש לו, יודע להלך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. אומר רבי חיים ויטל, והנה מוריזה, לכוונה הארי, היה משיג בחוכמתו כל איש ואיש מישראל. מקום שורשו בתורה, והיה מלמד לכל אחד ואחד, אותם הפירושים של התורה מתייחסת לשמתו. ולפעמים היה מתגלה פירוש פסוק אחד, ולפעמים פסוקים אחרים, וכפי הזמן והשעה היה מתגלה בנשמתו, האיש ההוא פירוש פסוק מסוים. וכך היה הארי, אומר לכל אחד, אתה תכוון את הפסוק הזה, אתה תלמד את הפסוק הזה, יודע לכל אחד, ממש כמו שנאמר על יהושע, כן? אל אלוהי הרוחות לכל בשר, אומר שם הרשי, מי שיודע להלך כנגד רוחו של כל אחד ואחד מישראל. אז כמו שכתוב על יהושע, זה המשך משה, נכון? פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. מה הלבנה? לוקחת את האור של החמה, ממשיכה אותו הלאה, נכון? אז זה יהושע, הוא ממשיך. גם הוא אומר את כל, כתוב הרי, הזכרנו מקודם, שמשה אומר, ידעתי כי אחרי מותי אשחט השחיתון. מתי בפועל עם ישראל השחית? בתקופת יהושע לא השחית. וגם לא בתקופת הזקנים שאחרי יהושע. רק אחר כך הם השחיתו. למה? אומרת הגמרא, כי כל זמן שיהושע היה קיים, כאילו משה היה קיים. אז משה הוא כמו לבנה, לוקח את האור של משה רבנו, ממשיך אותו הלאה, נכון? כל זמן הוא נמצא, זה לא אחרי מותי. זה לא אחרי מותי. מתי זה נקרא אחרי מותי של משה? בשעה שיהושע כבר הלך מן העולם, ואפילו הזקנים שממשיכים את דרכו, רק אז חלילה עם ישראל התחיל לעבוד עבודה זרה. זה נקרא. אותו דבר אנחנו עומדים פה, ברגע שבא האריזל. האריזל ממשיך את האור של משה, ולכן הארי שני דברים עושה. מה עושה הארי? שני דברים. גם מלמד תורה, אנחנו רואים עד היום כמה התורה שלו נפוצה. הרי כל מי שפותח אור החיים הקדוש, לומד הארי. כל מי שפותח תניה, לומד הארי. כל מי שלומד הגאון מווילנה, לומד את הארי. כל מי שלומד נפש החיים, זה הארי. כל מי שלומד שפת אמת, זה הארי. כל פקיד צדיק, זה הארי. כל מי שלומד סלונים, חסידות, זה הארי. כל מי שלומד היום, כל מי שלומד חב"ד, זה הכל הארי זל. זה, כל התורה שאנחנו קוראים, לומדים אותה היום. כל התורה שאתה לומד, איפה שתפתח. זו לימד תורה לכל ישראל. לימד תורה לכל ישראל. לא רק בפסיקת ההלכה, אלא גם בנשמה, בפנימיות. וגם, הוא מהראשונים שפתח את השערים של ארץ ישראל, יחד עם הרמק, יחד עם רבי יוסף קארו, יחד עם רבי שלמה הלוי אלקבץ, יחד עם כל המהר"ם אלשיך, יחד עם כל יחד עם הרדב"ז, הם אלה הראשונים ש... קרא שחב כארי וכלבים יקימנו. עם העוצמות הגדולות האלה שלהם, הם פתחו את השערים, וכל ישראל אחריהם. אז כתוב, הגמרא אומרת על עזרא, שעזרא שקול כנגד משה רבנו. למה? אומרת הגמרא בשני סיבות. סיבה אחת שהוא העלה את עם ישראל לארץ ישראל. סיבה שנייה שהוא לימד תורה ברבים. אז הוא כמו משה רבנו. אמרנו יהושע כמו משה רבנו, עזרא כמו משה רבנו. כתוב על רשב"י, האריז"ל אומר על רשב"י, רשב"י זה כמו משה רבנו. שהוא מבאר את התורה. ורבן ישחר אומר, גם האר"י כמו משה רבנו.
כי הוא אחז בשתי הנקודות האלה, גם גם לימד את התורה, את עומק התורה, וגם מתוך כך מביא אותם לארץ ישראל, מבאר את התורה, מביא את, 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 את העומק של התורה, את הכוונה של התורה, את סוד התורה, לא רק לומד את המעטפת של התורה, את החיצוניות של התורה. וכך אומר רבי חיים ויטל, וגם בדורנו זה, אלוהי הראשונים והאחרונים, לא השבית גואל מישראל, ויקנה לארצו, רואה שארץ ישראל שממה, ויחמול על עמו, רואה שעם ישראל מפוזר, ופורד ומפוזר בין העמים, וישלח לנו איש ועיר וקדיש מן שמי הנחית, הרב הגדול, האלוהי, החסיד, מורי ורבי, כבוד מורנו, הרב, רבי יצחק, לורי אשכנזי, זיכרונו לחיי עולם הבא. הוא מתאר אותו פה, מלא תורה כרימון, במקרא, במשנה, בתלמוד, בפלפול, במדרשים, והגדות, מעשה בראשית, מעשה מרכבה, בקי בשיחת עיינות, בשיחת תופעות, בשיחת מלאכים, מכיר בחוכמת הפרצוף, יודע כל מעשה בני אדם שעתידים, שעשו ועתידים לעשות, יודע מחשבות בני אדם, טרם יוצאים לכוח על הפועל, יודע עתידות וכל הדברים אוהבים. בקיצור, יש פה רשימה ארוכה של כוחות פלאיים שהיו, אומר, וזה אדם נורמלי לא יכול להשיג את זה, אם לא שהוא מקבל שפע ממרום. וכך כתוב על משה רבנו, שמשה רבנו כשלמד תורה 40 יום בהר סיני, הוא לא היה מסוגל בכוח הלימוד שלו להשיג את מה שהוא ישיג. איך כותב שם אבן עזרא? אם היה שם לא 40 יום, אלא כפל כפלו שנים. כפל כפלו שנים, כן? 40 שנה, כן? כפל כפלו שנים, זה תכפיל את זה. 40 כפול 40. כמה זה? 16,000. כן? ולא היה משיג אחד מני אלף מחוכמת התורה. כך כותב אבן עזרא. אז איך הוא השיג? הוא אומר, הוא התאמץ 40 יום, אבל אחרי שהוא התאמץ 40 יום, ויתן על משה, קיבל את זה במתנה. משה רבנו קיבל, כן, ישמח משה במתנת חלקו. זה מדרגה. הוא אומר, אותו דבר היה לרבנו האריזל. הוא אומר, מה שאני קיבלתי מהארי, כך כותב רבי חיים ויטל, לא יספיקו כל אורות אלי נוויות. הוא אומר, אם תיקח את כל הכבשים בעולם, אז עוד לא היה נייר, כן? קח כל הכבשים בעולם, ותעשה מזה קלף, ואני אכתוב על הקלפים האלה את כל מה שלמדתי מרבנו הארי, לא יספיקו. לא יספיקו. כל כך הרבה תורה למדתי ממנו. לא יכול. וגם האריזל היה אומר את תלמידיו, כשאני מתחיל ללמד אתכם, שפע עצום נשפע לי משמיים. הוא אומר, אתה גם יכול לראות, מה שהוא כתב בתורה שלו, שום אדם לא יכול לכתוב. מאיפה אתה... שפע כזה גדול. זה כמו שקרה למשה רבנו. שמשה רבנו זכה להביא שפע, שפע גדול, שפע גדול. אבל גם, איך זה היה אצלו? הוא זכה לזה אחרי שהתאמץ מאוד. אז נקרא לכם את הלשון. שכתוב, אמר לי מורי ז"ל, כששאלתי לו איך זכה לכל החוכמה הזאת, אמר לי שטרח מאוד מאוד בחוכמה הזאת. אמרתי לו, גם הרמ"ק טרח וגם אני טרחתי. אמר לו, נכון שטרחתם, אבל לא טרחתם מספיק. הוא אומר, כמה לילות היה נשאר בלי שינה על מאמר אחד מספר הזוהר, ולפעמים שישה לילות היה של ימי החול שבשבוע היה מתבודד ויושב על עיון מאמר אחד בזוהר בלבד, ולא היה השן כל לילות להם ברוב הפעמים. זה הלימוד הסוד. והלימוד ההלכה כתוב, גם בעניין עסק ההלכה של העיון בישיבה עם החברים, ראיתי למורי ז"ל שהיה מתגבר כארי בכוח, שהיה עוסק בהלכה עד שהיה נלאה ומזיע זיעה גדולה. זאת אומרת, הוא היה מתאמץ מאוד, גם בלימוד ההלכה
ומתאמץ מאוד, ממש ביגיעה גדולה, גם בלימוד ההבנה, כי כמו שאמרנו, הוא לא רצה רק ללמוד את הצד הפשט של הדברים, אלא את העומק, לא רק להיות חכם, אלא גם להיות נבון, כי בסופו של דבר, מתוך ההתבוננות וההבנה האמיתית, הפנימית, אז זוכים להבין מה רצון השם. ולכן, כתוב שהוא היה מוסר את נפשו ללמד תורה לעם ישראל. ממש כמו משה רבנו, שהיה מוסר את הנפש, מסתכן של עם ישראל. מה זה, יש שם כמה סיפורים על האריזל, שהיה מלמד את כולם תורה, גם כשהוא היה לו קשה, והיה בחולי גדול, וגם שחלילה היה סקת נפשות לבן שלו, גם אז, היה לו פשוט מסירות נפש ללמד תורה. טוב, יש עוד הרבה דברים, ורק למשפט אחד נאמר, כתוב בזוהר, שנאמר על משה רבנו, ואנט איו עתיד יתגליה בסוף יומיה, אתה, אליהו הנביא, עתיד להתגלות למנהיגים של עם ישראל, לכוון אותם בסוף הימים, ואית מן דעתיד יתגליה לאפין באפין, ואית מן דעתיד יתגליה לבתמירו בעין השכל דילה. מלבד כל הדברים שהזכרנו, היה לארי ז"ל מידות פלא. למה מידות פלא? ממש כמו שאנחנו מכירים על משה רבנו. מה אנחנו מכירים על משה רבנו? ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה, נכון? אז יש הרבה תיאורים על רבנו הארי ז"ל, על גודל הענבה שלו. איך היה מכבד את אשתו, איך היה מכבד את החברים, איך היה מכבד אנשים אחרים. יש שם התיאור של רבי חיים ויטל, שהוא אומר שפעם אחת עלה איזה מישהו שלא הכיר את, לא הכיר את הארי. והארי זז הצידה, נתן לו לעבור, כיבד אותו, אומר לו, רבנו, איפה אתה, איפה הוא? אמרו לו, תשמע, הוא צריך לכבד אותו, הוא לומד תורה. היה מכבד כל אדם, ממש. כמו שאנחנו מכירים על רבן יוחנן בן זכאי, כמו שכתוב על משה רבנו, ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. כך כתוב, אני אקרא לכם את לשונו, ובעניין הנדיבות והוותרנות, ראיתי למורי ז"ל שלא היה חושש בעצמו להתכבד במלבושים נעים יותר מדי. הלך לבלם, פשוט. גם במאכלו היה אוכל דבר מועט, אבל במלבושי אשתו היה זהיר מאוד לכבדה ולהלבישה, ומפיק כל רצונה, גם אם לא הייתה ידו משגת כל כך. כן. יש עוד הרבה דוגמאות, למשל, כתוב שהוא לא היה מתפלל לפני שהיה משלם את המשכורת, ביומו תיתן שכרו, מאוד היה נזהר בעניין הכעס. הוא אומר, כתוב שאדם כועס, מסתלקת ממנו כל חוכמתו. אנחנו יודעים כמה משה רבנו היה נזהר בנושא הזה, וכשפעם אחת, ויקצוף משה על פיקודי החיל, כתוב, נתעלמה ממנו הלכה. אז מאוד האריזל היה נזהר, נזהר מאוד מאוד מאוד, שלא יהיה כעס, יש שם תיאורים כמה שהוא מתאר. מצד שני, הוא היה תמיד בשמחה גדולה. נקרא לכם את לשונו של הארי, שזה לא דברים נסתרים, זה נכון לכל אחד, כותב, אסור לאדם להתפלל תפילתו ביצבון. ואם נעשה כך, אין נפשו יכול לקבל האור העליון הנמשך עליו את התפילה. רק כשאדם עושה וידוי, נכון להתעצב. אבל בשאר התפילה, נמשך לו נזק נפלא גדול על ידי עצבותו. אם אדם מצטער בשביל התפילה, יש נזק, הוא כותב. אבל מצד אחד צריך להראות לפניו הכנעה גדולה בהמה ויראה, אמנם תהיה בשמחה יתרה וגדולה בכל האפשר, כדמיון העבד המשמש את רבו בשמחה יתרה. ואם העבד בא למביא כוס קפה לאדון, עם פנים עצובות, עבודתו נמאסת. הוא אומר יותר מזה, כל רוח הקודש, וכמעט שעיקר המעלה והשלמות, והשגת רוח קודש תלויה בדבר זה. בין בתפילה, בין שעושה איזה מצווה, כן? ככה גמרא אומרת, זה דבר מאוד חשוב. הדבר השני,
כולנו מכירים מה שכתוב בשם הארי, שאדם צריך לאהוב כל אחד ואחד. הוא כותב, ואם יש איזה חבר בצרה, צריכים כולם להשתתף עצמם בצרתו, או חולי, מחמת הבנים. מאוד איזירני מורי ז"ל בעניין אהבת החברים שלנו, של חברתנו, כמה הדבר הזה חשוב, שאדם בכל תפילה יבכה ויתפלל על החברים שלו. שזה כך התורה נעשית. יש עוד הרבה, שוב, הרבה מעלות חשובות. אני מזכיר אותה מכיוון שמרן אבא עליו השלום מאוד היה מהדר בעניין הזה של ללמד את ההלכות לפי הפסקים של הארי. ותמיד הוא היה אומר, גודל מעלת רבני יוסף חיים, בעל הבן איש חי, הייתה בעניין הזה, שהוא שילב בכל הפסקים שלו את הדברים של הארי, אבל לא כל דבר, כי לא כולם הגיעו למדרגה. זה צריך להיות מדרגה, זה תוספת מדרגה. וכל דור, דור, דור ודורשיו. זה הפסוק שאומר רבי חיים ויטל. דור, דור ודורשיו, כל דור, לפי המדרגה שלו, לפי היכולת שלו. אז הארי בתקופתו, לפי היכולת של הדור שלו, גילה מה שגילה. וברגע שהארי ז"ל ראה שהדור כבר לא יכול לקבל יותר, לא מסוגל לקבל יותר, אז הוא הסתלק לבית עולמו. ואז באו ואמרו לו תלמידיו, רבנו, מה יהיה? אתה מסתלק לבית עולמך, מה יהיה? הוא אמר להם, אל תדאגו, אני עוד יחזור. מה זה אני עוד יחזור? זה מה שאמרנו מקודם. שהתפשטות את משה בכל דרה ודרה. באותו דור, הוא גידל להם עד מה שהם מסוגלים לקבל. אבל באו דורות יותר מאוחרים, וזכו לקבל יותר. ובאו דורות יותר מאוחרים, וזכו לקבל עוד יותר. ובכל דור ודור, כך כותב רבי יוסף חיים, בספר דעת ותבונה, אומר, בכל דור ודור, מסתלק כוח הטומאה מן העולם, את רוח הטומאה האוויר מן הארץ, והעולם יותר מתבשם, ויש יותר יכולת בעולם לקבל את האור הגדול הזה שלה, שהביא אותו רבנו הארי הקדוש, שהמשיך להביא אותו, שהביא אותו רשב"י, שהביא אותו משה רבנו, שהביא אותו אברהם אבינו, שהביא אותו כל התנאים והאמוראים. יש יותר, העולם יותר מתבשם, העולם יותר נטהר, הרשעה יותר נעלמת, יותר הולכת כבר. כך הוא מביא הרבה דוגמאות על הדבר הזה. והדבר הזה דבר מאוד חשוב. עוד דבר, כותב רבי חיים ויטל על הארי ז"ל, דיברנו על המידות שלו, דיברנו על התורה שלו, דיברנו על התפילה שלו, אז הוא מדבר גם על הקדושה שלו. הוא אומר, כמה הארי ז"ל היה מקפיד על טבילה, על טבילה ועל טהרה. והוא כותב שגם שהארי ז"ל היה לו חולי והקור היה מזיק לו, אם כל זה לא היה מונע מלטבול בכל עת. תמיד היה טובל. כן? ואני אומר לכם, מניסיוני כי רב, אני גר בצפת ליד המקווה של הארי ז"ל, ואני רואה הרבה פעמים אנשים, לא פעם ולא פעמיים, עשרות פעמים ראיתי, אנשים שבאו וטבלו במקווה של הארי הקדוש, וזה פלא. באו רחוקים, באו מנותקים, בלי שום קשר ליהדות, טבלו שמה, יצאו הפוכים. הפוכים. אני זוכר, שנה ראשונה שהייתי רב בצפת, נסעתי לאיזה קהילה בחוץ לארץ, קצת לחזק, קצת לעודד, ופגשתי מישהו, הוא אומר לי, אני רוצה לספר לך מה זה מקווה הארי. הוא אומר לי על עצמו, הייתי יהודי, ירא שמיים וזה, היה בעל בית מלון כשר. הוא אומר לי, אני אספר לך את הסיפור. הוא אומר לי, אני הייתי הכי רחוק מיהדות שיש. לא היה רחוק ממני, הכי רחוק מיהדות שיש. שום דבר. לא מוכן לשמוע, לא רוצה לשמוע, לא שום דבר. פעם אחת הייתי בטיול בארץ, הגעתי לצפת. אז אשתי אומרת לי, יש פה מקווה הארי, לך תטבול. אמרתי, לא מתאים לי, זה מים קרים וזה, לא טבלתי. שנה אחרי זה הוא אומר, שוב היינו בטיול בארץ ישראל, שוב הגענו לצפת, שוב היינו בתלמין העתיק. אשתי אמרתי, לך תטבול.
אמרתי לה, בסדר. הלכתי, לא הבנתי מה קורה לי. אומר, אני לא תמיד, לא למדתי, לא חומש, לא רשי, לא כשר, לא שבת, לא יום כיפור, כלום. שום דבר, כלום, כלום, פשוט כלום. מה נכנסתי למקווה של הארי, טבלתי, בתוך המים, התהפכתי לגמרי, אמרתי, חלאס, החיים שלי מעכשיו משתנים. הרגשתי איך אני מתהפך, בתוכי פנימה. יצאתי מהמים, הבנתי שאני גמר, חזרתי בתשובה. הבנתי כבר. טוב, אני מתלבש, ואני יוצא החוצה, אשתי לא טוב לה, חיכתה לי בחוץ. לא יודעת איך להגיד לה את זה, אבל היא הרגישה. היא הרגישה, רק בצי, היא אומרת לי, הבנתי, השתנו החיים שלנו. אומר לי, ומאז באתי, פתחתי בית ספר יהודי, פתחתי איטליז כשר, פתחתי זה, הבית, איך שהכל הבית, אומר, עוד לא ידעתי כלום, לא למדתי, חיפשתי חברותה להתחיל ללמוד, אבל ידעתי, זהו. אני את השיפור הזה שמעתי, אני אחר כך ראיתי בעיניים איך זה קורה, לא פעם ופעמיים, הרבה פעמים ראיתי את זה. בא בן אדם, לא עולה בדעתו בכלל, אתה רואה אותו, כולו... כל כך הרבה סיפורים יש לי, שיחלה הזמן והם לא יחלו, אבל מאיפה זה בא? ותמיד הרב היה אומר, שירי מצווה מעכבים את הפורענות. אם במים האלה טבל הארי הקדוש, אם במקום הזה טבל הארי הקדוש, אז תגיד, זה חומר, זה מים, זה אדמה, זה. אבל הכוח שלהם הוא כוח עצום. אם כוחו כמו כוח משה רבנו, להביא אור גדול, להביא טהרה גדולה, להביא עוצמה לכל כלל ישראל, זה כמו רבי יוסף קארו, הם היו טרן רעים, דולא מתפרשן, היו משפחה גם. עם כוח כזה גדול, מה אפשר לומר? מה אפשר לומר? עוד איזה נקודה כדי להבין את הגודל של ה... אמרנו כמו רבי יוסף קארו, יש סיפור. אני שמעתי אותו פעם מאבא עליו השלום, סיפור פלא, פלא. מי שמבין אותו, מבין הרבה דברים בעולם. יש סיפור שפעם רבי יוסף קארו יושב למד בבית מדרש, סיפור מפורסם. והתקשה באיזה קושיה, וישבו ולמדו והתאמצו וזה וזה, יום שלם של עבודה, בסוף היום מצאו את התשובה. למחרת מגיע אחד התלמידים שלא היה ביום הקודם, אמרו לו חבל שלא היית, היה קושיה, היה תירוץ, מה הקושיה? אומרים לו, הוא ככה חושב דקה שתיים, אומר את התשובה שיום קודם רבי יוסף קארו וכל גדולי תלמידיו, גאוני עולם, עמלים עליה יום שלם, הוא אומר אותה בדקה. רבי יוסף קארו בדיוק נכנס לבית המדרש, שומע את השאלה, שומע את התשובה, מתפלא, איך יכול להיות? אנחנו אתמול כל כך טרחנו, וזה ברגע אחד צעיר התלמידים בשנייה אחת קולט, אז איפה, מה אנחנו, עמי ארצות, איך? יוצא החוצה קצת להתבונן, פוגש אותו הארי הקדוש. שהארי זה שידע כל דבר, רואה אותו הארי ז"ל, אומר לו, רבנו, מה אתה, אני אסביר לך מה קרה. אומר, כשאתם אתמול עמלתם ויגעתם וחידשתם את החידוש, הורדתם אותו לפה. חיברתם שמיים וארץ. הבאתם את החידוש פה לארץ ישראל, לארץ ישראל. גמרנו. מעכשיו, כל אחד שילמד, ימצא את זה מיד, זמין לפניו. זה הסיפור. עכשיו תתבוננו. ותחשבו מה זה, כמה אנשים עמלו במשך הדורות, כמה חידושים חידשו, כמה תורה לימדו, כמה עמל עמלו, וכמה אור הביאו לעולם. הכל נמצא. היום בדורנו, אתה רק יושב ולומד קצת, אתה פשוט זוכה למציאות פלאית, אתה זוכה פשוט, הכל זמין. מיד אתה זוכה לכל החידושים האלה שאתה רואה אותם, וזה... זה היה הסוד, הסוד הגדול של רבי יוסף קארו והארי. שרבי יוסף קארו שם את הסולם כאן בארץ ישראל, פה. סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. הוא שם פה את המציאות,
את כל ההלכות שבלעדיהם חס ושלום היינו מזלבלים. בלי שזה יציב בקרקע, אין שום מציאות חלילה ללמוד את התורה של הארי. תורת הארי, רק אחרי שאדם עמד בפשט, כמו שהזכרנו בשבוע שעבר על הרמק, שהוא היה רבו של הארי בתורת הקבלה, והיה דיינה לבן נסיע. אז ככה גם כן הארי עצמו היה לומד שישה חלקים מהלימוד שלו בפשט, וחלק אחד על פי הסוד. אנחנו חושבים שכל הזמן הוא עסק בזוהר. אומר לנו רבי חיים ויטל, שישה חלקים בפשט וחלק אחד בסוד. אנחנו מכירים בעיקר את הלימוד, את התורה שלו על דרך הסוד. אבל זה המדרגה, המדרגה הגדולה ביותר שהייתה לו. יש שואלים שכשהארי ז"ל אמר את תלמידיו, אל תדאגו, אני אגיע בהמשך. מה התכוון? אז יש כמה פירושים. יש אומרים שזה היה מה שהרשש המשיך את דרכו, אבל לא רק הרשש. ראינו מקודם שהביא רבי חיים ויטל, שלפעמים יש אליהו הנביא מתגלה לבן אדם פנים אל פנים, לפעמים הוא קולט את התשובה, כמו התלמיד הזה שבא למחרת, וטיפה חושב ומיד קולט. ממה הוא קולט? קולט ממה שעשה את העבודה רבי יוסף קארו יום קודם. אותו דבר עם הארי. הארי לימד את רבי חיים ויטל מעט מתורתו. אבל גם שהוא מלימד מעט מתורתו, הוא בעצמו, הארי ז"ל זכה להביא לעולם הרבה תורה. נכון שלא היה לו תלמידים שיכולים לקלוט את מה שהוא מלמד, אבל הוא כן, הוא היה פה בעולם הזה, בשר ודם, עם אישה, עם ילדים, עם תלמידים, בשר ודם. הוא היה פה בעולם הזה, והוא חידש חידושים גדולים. החידושים האלה שהוא הביא כבר נמצאים פה. כבר נמצאים פה. וכשאדם יושב ועמל ומתייגע, אז הוא זוכה במעט לחידושים האלה. השנה, לא נזכה שאנשים יוכלו להגיע לציון של הארי. למה? טעמי בריאות, סכנה. אז מה? לא נתחבר לארי? חייבים להתחבר לארי. יש לנו הודעה פה, בבקשה. הנה, חן היקר, בוא. בעזרת השם, במוצאי שבת הקרובה, פרשת דברים, אור להי באב, הילולת הארי הקדוש. בגלל הילרוצי קורונה, ההילולה נחוג אותה במתכונת וירטואלית. בשעה 10 יהיה משדר מיוחד, בשידור חי, עם גדולי הרבנים המקובלים על תורת הארי, מורנו ורבנו, הרב שמואל אליהו, הרב בן הרב שמואלי, הרב יובל אשרוב והרב חיים מידלס. לקראת חצות הלילה, בשעה 12, תתקיים תפילה עולמית על ציונו, לביטול המגפה. בעזרת השם נצטרף כולם יחד, איש איש ממקומו, להבינו שבשמיים, שיסיר מעל כל ישראל, בכל מקום שמתנדה גפה זה. ניתן יהיה להעביר שמות לתפילה על ציונו הקדוש שיוזכרו ביום הילולה. לכל הפרטים, אפשר לשלוח אס-אמס, לקבל פרטים, ב-058-45-25-200, אני חוזר, 058-45-25-200. המשדר היא בתיאום המשטרה, ואין אפשרות להגיע למקום. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן.
רבה, נצטרך.